הדבר הכי מעצבן עם אירוע חירום, זה שהוא מגיע לפתע פתאום בלי שום הודעה מוקדמת. כמו איזה אורח לא רצוי שפתאום מופיע בדלת. זה לא הזמן לחשוב ולהרהר מה המקום הבטוח ביותר עבורי. אין זמן. לכן הזמן הנכון ביותר לעשות את זה זה דווקא היום בשגרה. וזה התפקיד שלכם, ההורים, לדבר עם הילדים. אתם הדמויות המרכזיות של הילדים, והם צריכים לשמוע את זה מכם. לשאול אתכם שאלות, להבין, לתרגל יחד איתכם. ככה הם ירגישו ביטחון. אני סומכת עליכם.